לנשוב תנוע הצמרת ובחלונך קובע אור הנר כחלום נוגה בינינו את עוברת וכל אישותך זוכר אם ערוב היום קורא בשמך נער והבן לוחש אמי אמי אמנם ילבין שיער רושך מצער ובחייך יבקה בדמי ווחבם משעול יהומה טוב, שלום לכולם. שמי שחר ספדה, מגד גדוד לוי של חטיבת כפיר מזה כ-11 חודשים. ואיך אני שמח לראות כמות של לוחמים ולוחמות לעתיד. עכשיו נתחיל בתצוגת אש ויכולות, שבעזרת השם עוד כמה שנים אתם תעשו את זה. גדוד לוי נמצא בתעסוקה בגזרת גוש עציון מזה 3 שנים. מגוון הפעילויות של הגדוד הוא רב. אנחנו נראה כאן מספר תצוגות המראות על קצה המזלג את פעילות הלוחמים בביצוע קרב הגנה שהמטרה היא ברורה להגן על תושבי מדינת ישראל הגרים פה ולפגוע במי שרוצה לפגוע מההבנה כי הרוצה בשלום ייכון למלחמה בצבא אנחנו משתמשים בסלנג צבאי שלאדם רגיל לא כל כך יובן אז ננסה ככה לאפס אתכם כשאני אומר קודקוד, הכוונה היא למפקד מסגרת. לכל מסגרת בצבא יש עוד קריאה. קוראים לה גלילי, אתר, מקדש, כל מיני אותות קריאה שזה מציין גודל של מסגרת. כשאומרים פרפר זה קצין מודיעין. כשאומרים פטיש חם זה פיגוע על הציר. עכשיו בוא נתאפס כולנו... מה אתם הולכים לראות? אז כולם נסתכל קדימה. מולכם המטווחים. רואים את הרימון השן שנדלק? לידו מצד שמאל זה הציר. הציר הזה מדמה כביש שעליו נוסעים האזרחים שגרים פה. השלוחה שלפניכם מעל המטווחים פה אתם תראו למעלה עצים, זה השלוחה, עוד שנייה נסמן גם אותה. אנחנו חוזרים לציר שראיתם את הרימון השן. על הצירים יכול להתרחש פיגוע במספר תצורות שונות. יכול להיות ירי מרכב חולף, יכול להיות ירי ממערב שמחבלים, מחכים בצד ומבצעים ירי על רכב שנוסע בציר, או יכול להיות רכב תמים שנוסע של אזרח ופתאום מופע עליו מטען. קודקוד אתר כאן מקדש, קבל אירוע ירי על הכביש בעיקול. כאן קודקוד אתר, אני קיבלתי אירוע ירי על הכביש בעיקול בדרכי לנקודה. תמי קודקוד, תקפיצו את הכוחות. קודקוד מאתר, מקפיץ את הכוחות. הכוחות שערוכים בקבוע, ממוכנות, מ-0 ל-100, קופצים מהר לאירוע. כמו שאתם רואים, הלוחמים פורקים עומדים מאחורי הרכבים המוגנים, ובמקביל רצים למעלה לבצע סריקה, לוודא שבאמת אין לנו מחבלים שמחכים לנו במערב. במקביל, מפנים את הפצוע האזרחי, ומתחילים לנוע לכיוון המשוער ממנו הגיעו המחבלים. אתם רואים כוח לעולם עולה למעלה כהבטחה לשאר הכוח ושאר הכוח מתקדם. משימתך, להבטיח את הכוח מלמעלה, משימת החפ"ק,
פתאום נתקלו עם המחבלים. הממ"מ נותן פקודות בקשר אל האויב בדילוגים. במקביל להסתערות של הלוחמים אתם רואים את כוחות הרפואה שמגיעים לטפל באזרח הפצוע, הם מגיעים עם רכב מסוג זאב. וזה מה שחשוב, לעולם חיילי צה"ל יודעים להילחם בצד אחד ולעזור למי שצריך בצידו השני, וכוחות הרפואה יטפלו בפצוע האזרחי כרגע. המגע עם המחבלים הוא ב... תמיד שומרים מגע על המחבלים, מבצעים ירי כל הזמן עד שאנחנו נוודא שהם לא יכולים לראות עלינו בחזרה. פקודת ההסתערות זה פקודה שכל הכוח קם במקביל ומסתער בשורה אחת למול המחבלים. אחרי ההסתערות לעולם נשארים ומסתכלים לכל הצדדים לראות... קודקוד, מקבל, שתי מחבלים הרוגים, פצוע אחד לכוחותינו דחוף לפינוי, לא אפשרי להגיע הרכב לנקודה. רות, קיבלתי מסוק, מגיע לטובתך. יש לנו מצב... טיפול 360 לטובת הפינוי המוצג. יש לנו מצב שחייל נפצע בשטח שקשה להגעה רכובה. לצורך העניין הזה אנחנו מקפיצים מסוקים לחלץ את הלוחמים הפצועים, מההבנה שחיילי צה"ל לעולם לא משאירים פצוע בשטח. זה השלב שאנחנו חוברים למסוק, מסמנים למסוק עם פאנל הנחתה, זה אותו פאנל כתום שמגיע. איך מקבל את המסוק? דרדר, קודקוד אתר. קודקוד אתר, מסוק, איך נשמע? מסוק נשמע היטב. קבל, פצוע אחד דחוף לפינוי, האזור מאובטח. ללא מחבלים, לא אפשרי נחיתה בנקודה, אז עימות כניסה 087 במעלות. קיבלת? קיבלתי, אתה רואה אותי מכיוון דרום שלך? חיובי, אני נמצא על השלוחה בחיפוי, אתה מזהה את הלוחם מסומן מפאנל הלחתה? אתה עם פאנל כתום? חיובי. הזיהוי בין המסוק לכוח הרגלי הוא קריטי. אנחנו לעולם נסמן את הכוחות או ברימון עשן כחול כמו שאתם רואים או בפאנל הנחתה כתום. הקשר בין המסוק לכוח הקרקעי הוא קריטי. המסוק, תבינו, הוא לא יכול לבזבז זמן על הקרקע. הכוח הרגלי צריך להבטיח את המרחב, להגיד למסוק שזה נקי ממחבלים, הוא נוחת, מרים את הפצוע ולוקח אותו לבית חולים. המסוק מקבל אזימות כניסה כמו ששמעתם, הכוח הקרקעי הוא זה שיגיד למסוק מאיפה לאיפה להיכנס למול המחבלים במידה ויש, שהוא לא יהיה תחת אש ולא יהיה סיכון, וזה הכיוון כניסה ממנו אמרנו לו להיכנס. לוחמים של 669 שנמצאים במסוק מתארגנים, ועוד מעט תראו אותם יורדים מהמסוק.
חילוץ עם מסוק זה דבר מאוד מורכב, זה החיבור בין הכוח האווירי לכוח הקרקעי למטה. אני מזכיר לכם, מה שאתם רואים, הטייס לא רואה, הוא רואה מגבוה, הוא לא תמיד מזהה את הלוחמים. חשיבות הזיהוי היא קריטית, שאנחנו לא נראה לכיוונו, ושהוא לא ייפגע אם במידה ומחבלים נמצאים עוד במרחב. כל הלוחמים, אתם לא רואים אותם, הם בהבטחה לכל המרחב. שלוש, אתר כאן נורדר, חפל את הפאנל ותחכה לנקודה. דלת של המסוק נפתחת, וזה השלב שעוד שנירות תראו את הלוחם של 669 איך הוא מחלץ. עכשיו זה נראה לכם לא אמיתי, השם שלי אמרתי לכם הוא שחר ספדה, אני ב-97 נפצעתי בלבנון וככה חולצתי על ידי חיילים 669 שהפציעו אותי ולקחו אותי לרמב"ם בחיפה. אז הכל אמיתי. החשיבות של החיילים בקרקע זה לפתוח עיניים, וזה לא פשוט, לוודא שאף אחד לא יכול לראות. אתם רואים את הלוחם 669 שירד מהמסוק בכבל, הוא ירים את הפצוע, ייקח אותו ויעלה אותו למסוק ומפה לבית חולים. עוד שנייה תראו אותו מרים את הפצוע ומתרומם למעלה. פה הם קושרים את הפצוע ללוחם שירד. לא פשוט לייצב את המסוק כל כך הרבה זמן במצב כזה, זה אפילו מאוד מורכב לטייס. עכשיו רואים את הלוחם מתרומם עם הפצוע למעלה, מרים אותו למסוק ומפה יטיסו אותו לבית חולים. חשוב להבין, אתם מרותקים עדיין מהמסוק, ניתן לכם עוד 10 שניות. חיילי צה"ל היו מאז ומעולם... אנחנו עם הפצוע בבטן בדרך לבית חולים, להישמע. מדווח שהפצוע בבטן, הוא מדבר שהפצוע בתוך המסוק, ומפה הולך לבית חולים, הכוחות מתקפלים בחזרה אחורה. חיילי צה"ל היו מאז ומעולם המגן האנושי של מדינת ישראל ועם ישראל, וכך גם היום.
כפקד לוחם לגדוד של לוחמים, אנחנו נמשיך לעמוד בכל שעה, בכל זמן ובכל משימה אליה נידרש. תודה רבה ללוחמי ומפקדי פלוגת החוד. האקט הבא שאתם הולכים לראות הוא בתוך המטווח, שעכשיו אתם רואים את האיתור בית שנמצא מולכם, אנחנו נסמן אותו ברימון השן. ספירו עד שלוש. זה מאוד. זה האקט הבא, שם הוא הולך להיות. קוד קוד סאנו קוד קוד. המידע שקיבלנו עכשיו, שהמחבל... המידע שקיבלנו עכשיו זה המחבל ששילח את אותם מחבלים שעשו את הפיגוע על הכביש, נמצא בבית הזה בלב הכפר. מניתוח שהכוח עושה, הוא מבין שציר הגישה לכפר הוא ציר יחיד, ולכן אנחנו חייבים לנוע רגלית להפתיע את המחבל באמצע הלילה, ואם ניכנס רחוב הוא יכול לשמוע אותנו. הכוח מתכנן תנועה וציר ומתחיל לנוע בדממה מוחלטת. כמו שאתם רואים, לכל אחד בכוח יש נקודת סריקה או נקודת הבטחה, על מנת שאם נופתע נדע להגיב בכל נקודת זמן. לכוח הזה מצטרף לוחם וכלב מיחידת עוקץ, ומצטרפים גם לוחמי יחידת הנדסה. עוד שנייה תראו מה כל אחד מוסיף לכוח במעצר. קוד קוד סאנו תצפית. תצפית, קוד קוד סאנו הוא תבוא. כאן תצפית, קבל הכניסה לבית מצד מערב. קיבלתי, תרגיל לכוחות תבוא. ההתגנבות של הכוחות חייבת להיות שקטה. התצפית ששמעתם, דרך אגב, נמצאת ממש לידכם, אז מי שמזהה שהוא דורך עליה שיגיד לי. במקביל, התצפית כל הזמן מעבירה לכוח איפה בדיוק הכניסה לבית ומה מצב הכפר, אם הוא שקט, אם הוא רגוע, אם הוא ערני. קוד סאנו תצפית. המשך תצפית. אל, הבית נראה שקט, כמו כן בבית השולט ישנו על הגג. עוד קיבלתי. הכוחות ממש לפני הגעה למבנה מתפרסים לכמה חוליות על מנת לעטוף את הבית, שאותו מחבל שנמצא בפנים לא יצליח לברוח. קוד קוד כאן שלוש, קבל סגור. שלוש כאן קוד קוד, קיבלתי, רשאי עבודה עבור. תחנות שלוש כאן שלוש, קבלו תחילת עבודה. הכוחות מדווחים על סגור שכל הפאות של הבית סגורות והוא לא יכול לברוח. בשלב הזה מקבלים אישור לתחילת עבודה על המבנה. פה אנחנו רואים לוחם מחזיק משהו ביד, כמו ריבוע, זה נקרא מגן דוד, זה נגד כדורים. הוא מתקדם בחסות הדבר הזה לפתח של הבית בצורה שקטה לחלוטין. בנוסף לשתי לוחמים מגיעים עוד שני לוחמים של יחידת ההנדסה, מצמידים מטען לדלת בהדבקה לדלת, ועוד שנייה תבינו מה קורה בהמשך. חשוב מאוד להבין שההתגנבות היא התגנבות שקטה. ההליכה זה לא הליכה פשוטה, לפעמים הם הולכים 4-5 קילומטר כדי להפתיע את אותו מחבל שכרגע ישן בבית. כמו שאתם רואים, הבטחה, כולם דרוכים שאם המחבל יירה או ינסה לברוח, אנחנו נהיה בחדות מספקת כדי למנוע את הבריחה שלו. לוחם הנדסה מצמיד את המטען לדלת, חוזר אחורה, וכולם חוזרים שהם הולכים אחורה, שהמגן דוד, המגן נגד כדורים, הוא זה שיהיה מול הבית.
ברחן, ברח, ברח, אנחנו מפעילים עליו את הכלב, תקיפה. איזה יפה. הכלב תקיפה, תופס את אותו ברחן, הלוחמים רצים ומנטרלים את המחבל שניסה לברוח מהמבנה. לברוח מכלב תקיפה זה לא פשוט כמו שאתם רואים. אחרי זה הלוחמים משכיבים את המחבל, עוסקים אותו ולוקחים אותו הצידה. לעולם יש לוחם וכל לוחם אחרים מאבטחים את המבנה כמו שאתם רואים. פתאום מחבל נוסף יורה מהמבנה. יש לנו פצוע, לוחם לעולם הולך לעצור לפצוע בזמן ששאר הלוחמים החברים שלו מחפים עליו. מעמיסים את הפצוע אחד על אחד ומפנים אותו בחסות אש של שאר הלוחמים. כרגע אנחנו מחייבים להכניס כלים רכובים לחלץ את הפצוע, אבל עשו לנו הפתעה, שמו לנו מכונית כמו שאתם רואים אותה שחוסמת את הציר. בגלל זה אנחנו מזמינים את אותו שופל שיפנה לנו את הציר. השופל הזה הוא ממוגן ירי, יודע לספוג כדורים, והיתרון האדיר שלו ששום דבר לא עוצר אותו. עוד מעט תראו מה הוא עושה. בזמן הזה הלוחמים ממשיכים לתת אש על המבנה עד שהם מנטרלים את המחבל. סיר לחץ זה מילת קוד להפעלת אש על המבנה שהמחבל יורה ממנו. שימו לב מה אותו שופל עושה לאותו רכב שחוסם לנו את הציר. הוא פשוט מבקש ממנו לזוז בצורה יפה. היה מטען שהתחבא ברכב, אין לו בעיה להתמודד עם מטענים. הוא מוודא שהחסימה פתוחה, והוא עוד שנייה ידווח למפקד הכוח שהחסימה פתוחה. השופל דיווח שהחסימה פתוחה, ובהרבה מקרים, גם שהם קשים לתנועה, אנחנו יכולים להכניס כל מיני סוגי רכבים. יש לנו רכבים בתצורות שונות. התצורה שתראו עכשיו נקרא ריינג'ר, יכול לנסוע חשוך, שקט, ללא אורות, עם אמרל, עם אמצעי מיוחד על העיניים של הנהג. זה ריינג'רים של פלוגת המסייעת שיודעים להגיע לכל מקום בצורה עצמאית. הריינג'ר הזה יכול לנסוע בצורה מאוד מאוד שקטה. הוא נכנס לבפנים, יחלץ את הפצוע אחרי שהציר נפתח על ידי לוחמי הנדסה עם השופל. בינתיים אנחנו גם את זה ממסכים, זורקים השנים שכמה שפחות תזהו אותו. הלוחמים ממשיכים לבצע ירי על הבית, קושרים את הלוחם לאלונקה שנמצאת ברנג'ר מאחורה, ועוד שנייה תראו אותו מנתק מגע ונעלה לאחור. שוב שתבינו, הדריכות בכניסה לכפר פלסטיני באמצע הלילה היא דריכות מקסימלית. פה אנחנו צריכים את הלוחמים חדים, ערניים,
כי מכל סמטה אנחנו יכולים לקבל הפתעה. והיכולת שלנו להגיב להפתעה זה רק אם הלוחמים יהיו דרוכים כמו שצריך. הלוחם בשלב הזה נקשר לאלונקה מאחור, ותספרו עד שלוש והוא יתחיל לנסוע. ואתם מתואמים איתי, זה יפה. אחרי שביצענו את המשימה, תפסנו את המחבל שביצע את הפיגוע, הכוח מנתק מגע, והפצוע מפונה על בסיס הרנג'ר למקומו. תודה רבה ללוחמי ומפקדי הפלוגה המבצעית והמסייעת, עוקץ והנדסה. טוב, יש פה בקהל מישהי שקוראים לה קורל. איפה את? בואי, בואי אליי קורל. היא אחות של אחד המ"פים שלנו. היא אחות של מ"פ המבצעית שביצע את הפעולה על המעצר. עכשיו באקט הבא קורל תפעיל לכם את הצלפים של המסייעת. שימו לב, על המטווח הכי שמאלי הוא יסומן בעשן. יש עשן או אין עשן? לא, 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 זה לא עשן הזה. יש עשן במטווח השמאלי? הנה, לא ספרתם עד שלוש פשוט. עכשיו אתם רואים שמה, יש מטרות. עכשיו קורל, את מזהת בלונים? יפה, אז קורל תבחר בלון ואנחנו נגיד שלום לבלון. בלון ירוק. טוב, בלון ירוק באמצע, בלון ירוק באמצע היא רוצה. תלכים כאן קודקוד, רשאי לוותר על המלוכלך השני עם הכפייה הכחולה. יפה, הורדנו אותו, תבחרי בלון אחר. הבלון הירוק הימני. הוא בפנים. צלפים כאן קודקוד, רשאי לוותר על המלוכלך מספר 3. יפה, עכשיו הצלפים יבצעו ירי, תודה לקורל. קודקוד, חסר את שלום חבלי. עכשיו מי אישו מזהה, מאיפה הצלפים יורים? מבפנים. כן, איפה? איפה אבל, איפה אתה רואה אותם? אתה רואה אותם או לא? איפה זה למעלה? איפה זה האוטובוס? יפה, קרובים ליד האוטובוס ממש. אתם רואים את האוטובוס? יופי, אז אתם טועים. צלפים, תעמדו בבקשה. שנייה, בואו צלפים תעמדו. זה היה ממש קרוב לאוטובוס, אתם צודקים, רק 200 מטר ימינה. עכשיו תגידו לי, אתם רואים את הצלפים או לא? לא רואים צלפים, תתקדמו אלינו בבקשה. הנה הם, שמה. עכשיו אתם רואים? אין מצב. עכשיו, כל הזמן הזה... איך הם פגעו משם? תהיו, תהיו איתי עכשיו, זהו, פה עכשיו. צלפים שמה. הם עוד מעט התקרבו אליכם. דיברנו על תצפית. אמרתי לכם שמישהו ממכם דורך על הצוות תצפית. מישהו מזהה את הצוות תצפית? צוות תצפית, תצאו בבקשה החוצה. כולם נסתכל אחורה קצת. צוות תצפית, תצאו החוצה. זה צוות תצפית של הפלוגה המסייעת. האקט האחרון, הסתכלו אליי חזרה, יהיה במטווח הימני. שימו לב, הוא יסומן ברימון עשן. מטווח ימני, מזהים כולם? כן. לדבר הזה עכשיו,
אני צריך תצפיתנית שעוד שנייה נשמע גם מה הם עושות. כל תחנות מאגר, קבלו פטיש חם, אני חוזרת פטיש חם מרכב מסוג סופה. קודקוד מאגר, כאן מגדלוז. ממשיכי מגדלוז. קבל, אני מזהה שני מחבלים נמצאים ברכב מסוג סופה. כמו כן, מדובר בחמושים, קיבלת? קיבלתי, מה מקום המדויק? קבל, הרכב נמצא לכיוון מערב ומורדות השלוחה כ-100 מטר ממקומך. מגדלוז כאן קודקוד מאגר, אני זיהיתי את הרכב, מבצע ירי לעברו. תצפית כאן קודקוד, יש לפי פקודה שלי 7, 4, 2, 1, אש! חשוב להבין, דבר ראשון, תודה גם לתצפיתנית ובכלל לכל התצפיתיות ולפלוגת המסייעת על האקט האחרון. חשוב להבין שתפקיד התצפיתניות הוא אחד הבודדים בו משולבות בנות בפעילות מבצעית באופן משמעותי ושותף. השירות כתצפיתנית משלב עבודת איסוף מודיעין. הן עוזרות לנו המון. הן רואות את המחבלים, הן מכווינות אותנו לעבר הזיהויים, ולא פעם הם הגנו על מדינת ישראל בכל אזורי הארץ. אז תודה רבה לכל הלוחמים על ההקשבה. תודה רבה רבה לגדוד לוי ולמגד שלהם, שחר. תודה רבה לכל החיילים שהשתתפו, לחיילי המסייעת, המבצעית, הפלחות. הנה הם כאן, אני רוצה לשמוע אתכם מריעים להם כמו שמגיע להם. תרגיל מדהים שהוכן עבורכם, ועכשיו ללהקה הצבאית, בבקשה. אין לך מה לדאוג, אני נזהר ולובש כאן סוודר. אין לך מה לדאוג, זה מיותר, הכל בסדר.